יש? כן. כשאני מתפרע, זה לא טוב. תכריזי. לגבי הטיסה לניו יורק, אז... אני! בובץ' היא לא כל כך רחה לי, ברחב החמור. רחב אני יכולה פחוב הרחב הרחבו. תקשיבו רגע, לגבי... אני... אז... אני... יו, די, לא יכולה את הכל בי הצבא. I have all of your שמות, which will hire her, hers. אבישי, מה את רציני? אבישי, מה את רציני? אבישי, מה קשור? עושים סעמך. עמוס. די! זה לא זה אבל, מי רוצה את זה בכלל, יור? In trouble, that's just the time of the TA machines, the one that's my favorite things. יש מומלץ הבית אבל, זה ענבים, אבל ענבים שאני עושה. איפה למדת? בשר. בשר. לא בשר. זה, זה. לא בשר. מה? אבל לא יכול להיות שיש דממה. עכשיו, לעצור. חיוכים עכשיו, חרכו את החיוכים שלכם. אני לא יכולה, כי אני לא יכולה איתו. הוא כזה איש!